שאני סיקרתי פרשיות מהסוג הזה, היו כמה פרשיות בעבר, עשה להיות צנוע, אני לא, קטונתי מי, אבל תמיד זה מתחת לאף. עכשיו, אני לא חושב שבמקרה הזה היה ניסיון מספיק גדול כדי למצוא את זה מתחת לאף, ואני ראיתי כמה כתבות לפני זה, נציגי המשטרה אמרו שהילדות במרכז הקליטה שנתנו עדויות כבר למשטרה, בעצם יש להן דמיון מפותח. לא אומרים שהן משקרות, אבל יש להן דמיון מפותח. אני הייתי לוקח בשיא הרצינות את כל הנושא הזה של העדויות של הילדות. וחלק מהן היו יחד איתה ביום ההיעלמות שלה, והם גם הרכיבו קלסטרון. למשטרה יש קלסטרון, קלסטרון של התיאור המדויק של החשוד, יש להם קלסטרון. הם הודו בפניי שיש להם קלסטרון. הילדות יוצאות אתיופיה הן הרבה יותר בוגרות. כמי שהייתה אחראית על צור ישראל, אני יודעת מה זה ילדות יוצאות אתיופיה שמגיעות, וזה ילדות עולות, הן בוגרות מאוד. זה חוסר פענוח והבנה שזה ילדות מאוד אינטליגנטיות, וגם במונחים של מה שאנחנו מכירים. לכן, אם הוא אומר שהצלחתם להרכיב קלסטרון של העדויות של הבנות, זה חשוד. לא, אז קלסטרון של מה? מה זה קלסטרון של מישהו שתייר? מה? הרי הקלסטרון הזה נוצר כתוצאה מהחשדות, כתוצאה מהדיון עם הילדות.